זה צריכים סאונד. רגע, חכתי את הטלוויזיה. בסדר, רואים? חכו. לא יפה, 5, 4, 3, את הבקבוק, בואי, את הבקבוק. 1, אקשן! אוקיי. ברוך אתה השם אלוהים אתה מסתיר. מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. רגע, חכו. את יודעת, זה כמו אלה שמכניסים לקלפי ועושים הרבה פעמים ככה? רק חורן צד שני, אתה מסתיר את המזוזה. רגע. מי שנכנס אדם מעבים בשמחה נהפוכו משקה, חוזרים על השורה אין לי כושר מי שנכנס אדם ואז חוזרים מי עכשיו אפשר קצת קפה בשקט. אבל חורן, תן לו כזה, כי אי אפשר מה. איש כעני הזה מפרנס אותנו, מה קרה לך? חורן. תירגעי אולי. תלוי מה. זה שלך. היה לי פה הכוס שלו. יש לי שם הכלים שלי. אבל אמא שלך מנקה בנפרד?